עד התקפה, אני אסתער, אני עדיין אמר איתי קדימה סביב נהג קדימה מהר, מקביל, חירה, ונידה האפשרות הקיימת בחיל השריון להיות קצין ומפקד מחלקת טנקים באחת מיחידות השריון הטובות בעולם כל זה תוך שנה ושמונה חודשים זה רק מעיד על איכות הלוחמים והמפקדים בחיל לא סתם קורסי השריון נחשבים לקורסים מהיוקרתיים ביותר בצה"ל בסופו של דבר מה שעושה את הטנק כל כך טוב זה האדם שבפנים שמפעיל אותו לפעמים קשה לי להקל שאני, נער כולה בן 19, מפקד על הכלי העוצמתי הזה ועל הצוות שבתוכו. מפקד טנק בשריון יכול בלי שום ספק להכריע מערכה שלמה. לא סתם משווים עוצמת אש של טנק בודד לעוצמת אש של פלוגת חיר. חיל השריון לחם בכל מלחמות ישראל והיה לכוח העיקרי ביבשה. אמצעי לחימה הטכנולוגיים והמחשוב הקיימים בטנק מאפשר לי כמפקד פלוגה לשלוט יותר טוב בכוחות, למצות ולהפעיל אותם בצורה קטלנית, חדה ומהירה, ולפגוע באויב יותר טוב. אפשרות שיש שם בחיל השריון להתגייס עם החברים שלך מהאזרחות לאותה מחלקה, גם הקלה עליה על תהליך הגיוס וגם תרמה רבות למורל במחלקה. איך אמר פעם טייס F-16? F-16 באוויר? כמו טנק מרכבה ביבשה.